וקיבלה על הראש כל כך הרבה פעמים, אני אומר, ועד קדוש. אתה גם יעסק אותה, לא? כן, נכון, כן. הגעת לגיל 60? כן. זה גם 35 שנות בטר. אחר כך אני מתחיל לעלות להם כסף. אתה יודע, 12,000 שקל על כל שנה מעל גיל 35 שנות. מה זאת אומרת? באמת. אם אני באופן עקרוני עשיתי את הפנסיה, הגעתי ל-70%. אז יש פיצוי. כל שנה שאתה ממשיך לעבוד מעבר ל-75, מעבר ל-70%, 70% אתה מקבל שאתה מקבל שקל. אני אתחיל לעלות להם על הצבי. לכן הם לא פונים לפנסיה מוקדמת. תראה, מה זה פנסיה מוקדמת? אם אני יוצא עכשיו לפנסיה מוקדמת, אני עובד, אמנם ההכנסה נשארת אותה הכנסה, אבל המשכורת ירד לחצי.